ועל כן כתוב, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך, בפרה אדומה, גם כן כתוב אליך, כתוב בפרה אדומה, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה. אליך אומרים חז"ל, כל פרה אדומה, כל ששרפו אותה ולקחו את האפר, לקחו גם כן מאפר של, של משה רבנו. גם כאן, כל מה שמדקים, הלאה, הדקה הראשונה היא של משה רבנו.